היום אמורות היו להיכנס לתוקף ההגבלות החדשות, אלה שכולנו לוקחים איתן רוורס והולכים לאחורה. כל בוקר אתה מגיע לעבודה וכל בוקר נכנסים אליך מנהלי המחלקות, טוב, מה עכשיו? מה עושים עם ההנחיה שאתמול הייתה במסיבת העיתונאים של ביבי? המספר הפעם הוא 20, מאוטובוסים דרך מסעדות ועד חדרי האוכל בבתי המלון, זה המספר המקסימלי שיורשו האורחים למשל, כשלא לקחו דבר קטן בחשבון. אתה מותח את ארוחת הבוקר מארוחת בוקר של 3.5 שעות לארוחת בוקר של בערך 5.5 שעות. משרד התיירות הבין את העניין, ביקש עוד זמן, ובבתי המלון נדהמו מההנחיות שעוד עלולות להוביל לסגירה אפשרית בשיא העונה, אבל יצרו בעיקר בלבול גדול. אנחנו נרשום לך עכשיו אזהרה, פעם הבאה תדע שזה יכול להיות דוח. בינתיים הבלבול חוגג, אבל המשטרה כבר אכפה בתי מלון באילת, בתי עסק ואזורי בילוי, כשחלק גדול מהעסקים בכלל לא מבינים עדיין מי נגד מי. לא מבלבל קצת אבל? בלבל מאוד, למה קצת? בלבל מאוד. אין ברירה, אין לנו ברירה. גם מכוני הכושר היו אמורים להיסגר היום, כמו בריכות השחייה, אבל זה לא ממש קרה, רבים מהם נשארו פתוחים כאילו כלום, האכיפה אולי עוד לא הגיעה, אבל הם חוששים שאולי מחר זה כבר יקרה. הגל הראשון גמר עליי, עוד גל, אני קורס כלכלית. בוא תראה לי. בבקשה, בבקשה. והאוטובוסים גם הם עושים רוורס, או לפחות היו אמורים לעשות. כבר הבוקר הייתה אמורה להיכנס לתוקף ההנחיה של עד 20 באוטובוס. אני בסך הכל נהג. המטרה שלי היא להתעסק בנהיגה, לנהוג, לשרת את הנושאים. אבל מכיוון שמשרד התחבורה הטיל עליי את התפקיד הזה, אני צריך להיות כל הזמן עם העיניים על המראה. אני לא אוכל כאילו לקום, לעזוב את ההגה ולהתחיל לספור אנשים. וגם איסור על הפעלת מזגן בחום יולי-אוגוסט עם 40 מעלות בחוץ ולחות אינסופית. החלטה שכנראה נראתה הגיונית במשרדי הממשלה הממוזגים, אבל קצת פחות בשטח. שרים יקרים, כשאתם מקבלים החלטות בשביל מדינה שלמה, ראוי לבדוק קודם. מתי לאחרונה נסעתם באוטובוסים? תראה, לנו באוטובוסים החדשים הם מאוד מאוד מושקעים ומטופחים, אבל בקטע של החלונות, אם אתה יכול לראות, יש לנו בסך הכל כאן שתי חלונות. ברכבים הקצת יותר ישנים יש עוד כמה חלונות, אבל אתה רואה את הגודל של החלון. זה לא גודל של חלון רציני. הבוקר כבר נסוג משרד התחבורה מעניין המסגנים, אבל באותו הזמן ממש חנך כביש חדש וגם שם הבלבול חגג. אנחנו נמצאים לא בדיוק במגבלות שמשרד הביטחון, משרד הבריאות אינך, אנחנו צריכים להיות מצומצמים יותר. לאבא אני גם אבדה שהדברים האלה קורים כפי שאנחנו מבקשים. מי שאין להם לובי הם כנראה גם מי שישלמו את המחיר. המסעדנים בקושי מרימים את הראש, הערכות מדברות על כך שאלפי מסעדות עלולות להיסגר בשנה הקרובה, הכל עקב מגפת קורונה. ההחלטה הזאת מבחינתם עלולה באמת להיות גזר דין מוות סופי על כל הענף, אבל גם הם לא מבינים איך בכלל אפשר יהיה לבצע אותה. שום דבר בהנחיות לא ברור, אז בואו תיתנו הנחיות כמו שצריך, נעשה הכל. זה להרוג אותנו ככה לאט לאט וברכות. אין כנראה מנוס מהליכה לאחור, אבל הגופים שהונחו להישאר פתוחים ולהגביל למספר 20 לקוחות חווים בעיקר בלבול ומגלים שזה עוד עלול להיות מסמר אחרון על העסקים שלהם, בזמן שהחלטות הממשלה פשוט משתנות ממש כל כמה שעות.